ברוכות וברוכים הבאים לעוד מפגש בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. אנחנו מקווים שכולכם בטוב ובשקט, ושהשעה הזאת תעבור על כולנו בשקט ובבטחה. ערב טוב גם לצופים ולצופות שלנו שמעבר לים ושומעים אותנו בתרגום סימולטני לרוסית. אז שלום וברוכות וברוכים הבאים לכולם. בחמשת המפגשים האחרונים של הסדרה הזאת אנחנו עסקנו במקומות שונים, בתקופות שונות ובממצאים שונים, אבל מעל כולם ריחפה מחלוקת אחת גדולה, והיא בעצם שאלת היחס בין הטקסט המקראי לבין הממצאים הארכיאולוגיים. או במילים אחרות, האם אפשר ללמוד מידע היסטורי מהמקרא וליישם אותו על המחקר הארכיאולוגי. אבל כשעוברים מתקופת בית ראשון לתקופת בית שני, מערכת היחסים בין הטקסט לבין הארכיאולוגיה משתנה לחלוטין. אנחנו כבר לא עוסקים במקרא מול ארכיאולוגיה, אלא אנחנו עוסקים בספרות חז"ל מול הארכיאולוגיה, ומערכת היחסים הזאת כבר הרבה יותר הרמונית. אז הערב, לכבוד יום ירושלים, לכבוד חג השבועות, אחד משלושת הרגלים שחל רק אתמול, ואולי גם קצת לכבוד מבצע שומר החומות שעומד במרכז כל הבלגן שאנחנו נמצאים בו היום, אנחנו רוצים להתמקד בירושלים, אבל בירושלים של בית שני. ולשם כך אנחנו הזמנו לכאן הערב את פרופסור רוני רייך מהחוג לארכיאולוגיה באוניברסיטת חיפה. את עבודת המוסמך שלו, פרופסור רוני רייך כתב בהנחיית פרופסור יגאל ידין. אין הרבה אנשים שיכולים להגיד את הדבר הזה בביוגרפיה שלהם. אבל אז ב-69 הוא הגיע עם פרופסור נחמן אביגד לחפור ברובע המוסלמי, וכמו שהוא הגדיר את זה... ברובע היהודי, סליחה, כמובן, ברובע היהודי, וכמו שהוא הגדיר את זה, הוא הגיע ל3 חודשים, אבל נשאר 10 שנים. ובעקבות זה גם כתב את עבודת הדוקטורט שלו על מקוואות בתקופת בית שני. אחד מגדולי החופרים של ירושלים של תקופת בית שני, חתן פרס ירושלים לארכיאולוגיה, וחתן פרס בת לספרי עיון על הספר האחרון שעומד לצאת ממש בזמן הקרוב, ועוסק בחיי היום-יום של ירושלים בתקופת בית שני. שלום, פרופסור רוני רייך. שלום, שלום. אני שמח להיות פה. כן, היה לי איזו פליטה, לא יודעת, פרוידיאנית על הרובע המוסלמי, אבל כמובן שאנחנו עוסקים ברובע היהודי. דרך אגב, השרידים מתחת לרובע המוסלמי, שעדיין לא נחפרו, הם ודאי גם כן איומים מבית שני. זה רק שם למטה מחכה לחופרים של בעוד 200-300 שנה. מי יודע כמה שנה, כן. אז באמת, אתה יודע, אני רוצה להתחיל עם מה שפתחתי, עם המתודולוגיה הזאת שאנחנו, במפגשים שלנו כאן בסדרה, עסקנו בהרבה סוג של הרמונוטיקה של חשד מול הטקסט המקראי כשעוסקים בתקופת הברונזה ובתקופת הברזל. אבל כשעוסקים בתקופת בית שני, ובואו נמקד את זה יותר, אנחנו בעצם עוסקים בתקופת שממלכות החשמונאים ועד חורבן בית שני. אז אנחנו, תעזור לנו קצת בשנים. זה פרק הזמן שאני עוסק בו. תקופת בית שני התחילה עוד קודם עם שיבת ציון בתקופה הפרסית. אבל על התקופה הראשונה, התקופה הפרסית, התקופה ההלניסטית הקדומה, יש לנו מעט מאוד חומר, גם טקסטואלי וגם ארכיאולוגי. אני מתעסק בתקופות שיש הרבה מידע, מאז החשמונאים, אי מתישהו באמצע המאה השנייה לפני הספירה, עד לשנת 70 לספירה, זו אותה שנה נוראה שבה הסתיים המרד הגדול של היהודים ברומאים בחורבן ירושלים, בחורבן יהודה, וזה סוף התקופה. סופן של תקופות, בוודאי סוף כזה קל מאוד לארכיאולוגים לאתר. זה חורבן... זה חורבן, ואני חייבת להגיד בהקשר הזה שאנחנו עוד נייחד מפגש שלם בסדרה הזאת לחורבן. ואיך נראה חורבן בארכיאולוגיה. אז stay tuned, כי אנחנו נדבר על זה... אדרבה, אני מומחה לדברים הקשים. אנחנו נדבר על זה לעומק לקראת מפגש לקראת תשעה באב. אבל באמת, התקופה הזאת, כמו שאמרת, יש הרבה מידע על התקופה הזאת, וחלק מהמידע מגיע מהטקסטים המכוננים של התרבות שלנו, המשנה, התלמוד, אולי קצת מקורות חיצוניים אחרים. לא, פה צריך להבדיל. יש לנו קודם כל את ספרי החשמונאים, או מכבים. יש לנו את יוסף בן מתתיהו. כמובן. שבלעדיו חיי לא היו חיים, כן? אבל שני אלה עוסקים בדברים החשובים, במרכאות, בחיים הממלכתיים. במרידות, בבניות הגדולות של המלך הורדוס וכו'. לא בחיי היום-יום. וגם הם טקסטים
מתיימרים להיות טקסטים היסטוריים. ודאי. הם באים לספר את ההיסטוריה. ודאי, זה לא מעניין כאילו עבור יוסף מתתיהו לספר על היהודי בירושלים ועל ביתו ועל מה שקורה בחצרו וכולי. כן. זה לא סיפור. כן? עכשיו, המשנה, או אם נקרא לה... ספרות חז"ל. ספרות חז"ל באופן כללי, היא טקסט שלא מתיימר להיות טקסט היסטורי. לא, הוא הלכה. זה טקסט דתי. נכון, הוא גם לא מתיימר לתאר את חיי היום-יום. הוא הוא מנתב את חייו של היהודי שומר המצוות לאורך היום, לאורך החודש, לאורך השנה, לאורך חייו. אבל בדרך אגב, הוא גם מתאר את המציאות שבה אותם חיים מתרחשים. בבית, בחצר, בכפר, בעיירה, בעיר, בארץ, וזה מידע מאוד מאוד חשוב לנו, הארכיאולוגים, מפני שהוא משלים את המידע הארכיאולוגי. אני עכשיו לא אתווכח מי משלים את מי. כשאני התחלתי ללמוד, הארכיאולוגיה נחשבה המשרתת של ההיסטוריה. באמת, כמעט ולא היה מידע ארכיאולוגי על התקופות שאנחנו מדברים עליהן, וההיסטוריה הייתה חשובה. עסקו כבר מאות שנים עוד קודם לכן במחקר היסטורי, והארכיאולוגיה, עם המעט שהיה ידוע, לכל היותר סיפקה אילוסטרציות יפות לספרי ההיסטוריה. איזה מטבע יפה פה ושם וכולי. זה התהפך. היום אנחנו, איך אומרים, אין עלינו ארכיאולוגים. המרכז הוא הארכיאולוגיה. ודאי, עוד משהו אני אוסיף על זה. נתונים היסטוריים חדשים, אין טקסטים חדשים. ממשיכים לחקור את יוסף מתתיהו, את המשנה, את ספרות חז"ל, זו אותה ספרות. לכל היותר יש איזושהי כתובת חדשה, אבל גם אותה מספקים הארכיאולוגים מהחפירות שלהם. אתם כל הזמן מספקים עוד ועוד. לעומת זה, מידע ארכיאולוגי מסוגים שונים וכולי, עולה מן החפירות כל הזמן ובכמויות גדולות. ואני אגיד בשקט, אני לא מצליח להדביק את המהירות הזאת של להיות מעודכן כל הזמן במידע הזה. שזה מדהים, אתה יודע, שאומרים, ארכיאולוגיה זה מדע שחוקר את העבר, חברות עתיקות, אבל כל הזמן יש חידושים במדע הזה שחוקר את העבר. זה נכון, סוג של אוקסימורון שקשה... נכון, הארכיאולוגים אומרים בצחוק, אצלנו העתיד קבוע, העבר משתנה כל הזמן. מדהים. אז באמת, בעצם כחופר, יש לך מלאכה כפולה. חוץ מלחפור בקרקע ולהוציא משם ממצאים, אתה בעצם צריך גם לחפור בטקסט הזה של ספרות חז"ל ולדלות ממנו את המידע שרלוונטי לך ושיכול לתמוך בך. ודאי. אני צריך לעסוק בכל המידע שעומד לרשותי. ואנשים בעת העתיקה, גם מצד אחד כתבו טקסטים, הביעו גם רעיונות מופשטים לחלוטין באמצעות טקסטים, ומצד שני, אני חופר את השרידים שהתירו אחריהם, את ההשפעה שלהם, כן? וצריך כמובן לשלב את הדברים, לפעמים זה הולך יפה מאוד, לפעמים יש קשיים, לפעמים אתה עדיין לא מבין, ולפעמים מדי פעם יש איזושהי תגלית חשובה, או תגלית מפתיעה, לא חשובה, שמצליחה לאייר איזה קושי שהיה קיים קודם לכן, שלא הבנו אותו, ופתאום אנחנו מבינים אותו. אז כשבניגוד לתכנון המקורי שלך, שהיה לעסוק בתקופת הברזל וללכת לכיוון הזה, ועל זה באמת כתבת את התזה שלך, כמו שהזכרתי בהנחייתו של ידין. כשהחלטת שאתה הולך לכיוון של בית שני, בעצם באו האחראים עליך ואמרו, רגע, אם אתה מתעסק בבית שני, אתה צריך ללכת ללמוד ספרות חז"ל. נכון. הגשתי תוכנית מחקר כתלמיד דוקטורנט באוניברסיטה העברית בירושלים, ואז אמרו לי, אתה הולך עכשיו ללמוד תלמוד, או שאנחנו לא מאשרים את התוכנית. וכעסתי. לא נראה לי רלוונטי. מה הם רוצים ממני? תנו לי לעסוק בארכיאולוגיה. בדיעבד, לא היום, אני כבר מזמן הגעתי למסקנה שלמדתי שנתיים. שיעורים משיעורים שונים בחוג לתלמוד באוניברסיטה העברית, אצל אורבך, אצל רוזנטל, אצל ספראי, אצל אחרים. וזה היה חשוב מאוד. וזה היה חשוב מאוד. יותר חשוב מלמידת, אם כי גם זה חשוב, שפות זרות. אני אז למדתי יוונית עתיקה למשל וכולי, כן? אבל השיעורים בספרות חז"ל היו הרבה יותר... כי זאת סוג של שפה. היא לא זרה, היא שלנו, אבל מי שלא מכיר אותה, את השפה התלמודית, זאת שפה שצריך ללמוד אותה כדי להבין. נכון.
אתה יכול לתת לי דוגמה לאיזשהו ממצא ארכיאולוגי שהצלחת להבין אותו יותר טוב בגלל הידע שלך בתלמוד? המאמר הראשון שלי, המדעי, בתחום הזה של ימי בית שני, ישבתי שם והתחלתי לקרוא באופן סיסטמטי את המשנה. ואני מגיע למסכת שקלים, ושם מסופר על כלים, כלי בית, שהם בדרך ירידה לבית טבילה, ואחר כך הם בדרך עלייה מבית טבילה, ואז נאמר בסוף שלא כי ירידתן עלייתן. כלומר, הדרכים האלה מפוצלות או נפרדות. ואני אמרתי, היי, יש לנו את זה בממצא ארכיאולוגי. אבל התלמודיסטים נתונים רק בטקסט. והנה בא אחד שהכריח אותו גם להתעסק בטקסט, והוא אומר, זה מתואר כאן. איך אתה רואה את זה בממצא ארכיאולוגי? מה רואים? אתה רואה שמדרגות שיורדות לבית טבילה זה מקווה. כן. מחולקות על ידי מחיצה קטנה, 10 סנטימטר גובהה, חצובה בסלע. זה לא בכל המקוואות. משהו כמו 20-25% מן המקוואות יש או מחיצה כזאת, או פתח כפול. שני פתחים עם שתי דלתות היו, דלתות לא השתמרו, אבל הפתחים כן, שנכנסים לאותו חלל. בשביל מה שניים? אחד לא מספיק? כן, מפני שבאותה תורת טהרה שהם אז פיתחו בימי בית שני, הטומאה מועברת במגע. אם אדם טמא ייגע באדם טהור, אז הטהור טמא, והוא יצטרך לרדת למקווה פעם נוספת. ובמקום שיש אולי הרבה אנשים, אפילו בתוך משפחה זה יכול להיות. אתה לא רוצה לייצר חיכוך בין אלה נכון, שיורדים אז כולם, טמאים לבין העולים. לא כתוב שם, לא היה כתוב על הפתח טהורים, טמאים וכולי, כולם ידעו, היה כנראה איזושהי מוסכמה, ואתה נכנס בצד אחד, נכנס למים, אתה הרי לא מתרחץ שם, אתה רק נכנס למים, טובל, יוצא. ואז אתה נכנס טמא ויוצא טהור. אם אתה שייך למשפחות הכהנים, ובירושלים היו הרבה כאלה, אז אתה למשל יכול, עם סוף היום, עם רדת השמש, אז אתה טהור גמור, ואתה יכול ליהנות מקודשים, ממזון שהובא מהמקדש, שהעם מביא חלק ממזונות, מהקורבנות וכולי, ולשבת ולאכול את ארוחת הערב. ובאמת המשנה, הפסוק הראשון של המשנה, כולם יודעים איך התנ"ך מתחיל, בראשית ברא וכולי, אבל מהו הפסוק הראשון במשנה? מאמתי אומרים את שמה בערבית, את קריאת שמה בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. במקום אחר כתוב משעה שהכהנים מטוהרים לאכול בתרומתם. במקום שלישי כתוב משעה שהכהנים טובלים לאכול בתרומתם. מזה אני לומד שהארוחה המרכזית ביום הייתה בערב, ואנשים, שם דובר על הכהנים. הסוגיה בכלל עוסקת בקריאת שמה, כן, שהיא לא ענייננו כאן, אבל היא לפחות נותנת לי איזושהי אינדיקציה שהארוחה מרכזית הייתה בערב, ושהכהנים ודאי טבלו עבורה. הם טבלו, איך אומרים, ללכת על בטוח, כן. כנראה בכל יום. ואז אתה בא לבתים, שחפרנו עם אביגד, בתי מגורים לא מעט, שרידים של בתי מגורים, בכולם, ללא יוצא מן הכלל, יש מקוואות טהרה. בבית. בבית. עכשיו, זה לא אמבטיה, זה לא בית רחצה. לא, זה גם יש. זה חוץ מזה. גם, כן. בחדר הרחצה, שהוא במרתף, אתה יורד אל חדר הרחצה, במקומות שזה ישתמר, לא בכל בית ישתמרו כל החלקים. ישנו אמבט הרחצה, שם מסירים לכלוך, שם מתרחצים. לפני הטבילה במקווה. אפשר גם רק להתרחץ וללכת החוצה, ברור. ולא לטבול. ואחר כך אתה הולך וטובל במקווה. כן, אין קשר דרך אגב, המקווה לא נועד לצרכי היגיינה. ברור. זה לטהרה פולחנית. אז תכף אנחנו באמת נתעמק, אנחנו קצת נסחפנו והקדמנו את המאוחר, אבל אנחנו תכף נתעמק בסיפור הזה של הטומאה והטהרה. אבל הנה זאת הייתה דוגמה לאיך הידע הכפול שלך, גם בארכיאולוגיה וגם בספרות חז"ל, מאפשר לך להבין משהו שלא התלמודיסטים הבינו, ולא הארכיאולוגים שלא למדו תלמוד הבינו. נכון. זה בעצם הסינכרון של שתי הדיסציפלינות האלה, וזה מה שכל כך מיוחד בתקופה ובמקום שאנחנו מדברים עליו היום. אגב, היום זה כבר פולקלור. היום אני כבר עמדתי בצד ושמעתי מורי דרך שלא מכירים אותי, על העלייה וירידה מקווה שם ליד הכותל או משהו כזה. מצטטים את המאמר שלך. הם לא מצטטים, זה כאילו מובן מאליו, ידוע מקדמת דנא או משהו כזה. כן, זה כבר common knowledge כזה, זה כבר יפה, אז מצאת את דרכך להיסטוריה.
אז שוב, זאת הייתה דוגמה, אבל דרך הידע הזה אפשר ללמוד המון על תקופת בית שני בירושלים, על התקופה הספציפית שאנחנו מדברים עליה, אתה אומר מתקופת החשמונאים ועד חורבן בית שני, אבל יש בעיקר שתי נקודות מרכזיות, אם ננסה כזה לתמצת את מה שאנחנו יודעים על ירושלים של התקופה הזאת. דבר ראשון, אם דיברנו על ירושלים בתקופת בית ראשון, דיברנו עליה הרבה במפגש הקודם עם פרופסור יובל גדות, ועוד במפגשים קודמים, על ירושלים כעיר ממלכה, בעיקר, של דוד, של שלמה, מה היה הגודל שלה, עד כמה היא הייתה, מה כן, מה לא, אבל עיר ממלכה. כשאנחנו עוברים לתקופה הזאת בימי בית שני, אנחנו באופן מובהק מדברים על ירושלים כעיר מקדש. נכון. זאת עיר שכולה מגויסת נכון. למקדש. עיר המקדש, ופה אני צריך להגיד משהו שהוא חשוב לעניין הזה. אני לא צריך לספר לציבור שיהדות היא דת מונותאיסטית, אמונה באל אחד, כבר מקדמת דנא. אבל יש עוד דבר אחד שהוא חשוב לומר, הוא זה שהדת הזאת התירה קיומו של מקדש אחד בלבד. זאת אומרת, לא רק אל אחד, את האל הזה עובדים במקדש אחד. נכון. וזה לא מובן מאליו. לא נלך להיסטוריה של מתי זה התחיל וכולי, אבל בימי בית שני, בימי החשמונאים, המקדש הוא ביתו של האל. אין לו עוד איזה בית קיץ באיזשהו מקום אחר. איזה דאצ'ה איפשהו. כן, זה ביתו. ובאמת, הציבור לא הגיע למקדש כדי להיכנס אל תוכו. כמה משרתים בקודש עבדו שם, אבל זהו, הציבור הגיע להר הבית, הוא יכול היה להתקרב עד נוכח רוב הציבור מזבח העולה שעמד בחוץ. אפילו את העולה הוא לא הקריב במו ידיו. עשו את זה הכהנים. כן? וזה מיוחד. זה דבר לתרבות היהודית ובכלל בעת העתיקה. מה זה מיוחד? אין לזה אח ורע בעולם העתיק לדבר הזה. נכון. ואני פעם ספרתי ועשיתי רשימה של המקדשים ברומא, למשל. והתייאשתי אחרי 50 מקדשים. כל פינת רחוב יש שם מקדש. כן, נכון. הם באים מתקופות שונות לאורך התקופה הרומית, אבל בכל עת נתונה היו עשרות רבות של מקדשים. כך ש... גם באתונה, אפילו בתוך האקרופוליס יש הרבה מאוד מקדשים. נכון, אבל אלה גם דתות פוליתאיסטיות של הרבה מאוד אלילים. ובכל זאת, אם מקדש, באב של מקדש הלכו והתרבו וכבר היה נחוץ שם, אז בנו עוד מקדש, מה הבעיה? כן? אפילו לאותו אל. כן. בנו עוד מקדש, וזה לא שינה לאף אחד. בירושלים זה לא היה אפשרי. ולכן הציבור הגיע רק אל הר הבית. זו אותה חצר ענקית שמקיפה את המקדש, למה שנקרא מצוות ראיון, או מצוות ראייה. עלייה לרגל. כן, לראות כן. את האל. כן. ולהביא לו את מתנותיו, וגם לקוות, כל אחד באופן אישי, לחסדיו. כן? והיו כמה כללים שצריך היה לקיים ברגע שאתה נכנס אל הר הבית. ועל זה פותחה דוקטרינה שלמה, תורה שלמה, תורת טהרה, כללי התנהגות שחלקם חייבו להיות במצב טהור. גם פותחה גיאוגרפיה של טהרה. ארץ ישראל יותר טהורה מיתר ארצות העולם, ערים מוקפות חומה יותר מערים ללא חומה, ירושלים יותר מערים מוקפות חומה, וכך במסכת כלים במשנה מובאת הרשימה הזאת של 10 קדושות הן, והן הולכות ומצטמצמות, זה חד מרכזי, זה לא מעגלים של מחוגה, אבל והן מגיעות אל השיא במקדש בקודש הקודשים. כמובן. נכון שכשאתה סופר בדיוק יוצא 11. לא נתקטנן. כן, לא, לי יש הסבר, אבל אני עוזב את זה כרגע. אבל זאת היא הגיאוגרפיה של התוארה. ויש כללים מי יכול להיכנס פנימה יותר מן המעגל הקודם, ומה הם החיובים שחלים עליו, מבחינת כללי תורה וטומאה, טומאה וטהרה. וכמובן שהשיא הוא בקודש הקודשים, בלב המקדש, והכהן הגדול, הנה אנחנו רואים עכשיו, כן? את כתובת הסורג ביוונית, שאוסרת כניסה על לא יהודים,
לא להר הבית, מותר להם להיכנס להר הבית, אבל בתוך הר הבית לחיל. חיל זה אותה פלטפורמה קצת יותר מוגבהת, שעליה נמצאים המקדש והעזרה, החצר, שאליה יכולים הלאה להמשיך להיכנס המאמינים עם הקורבנות שלהם. זאת אומרת, זה האין כניסה של כל מי שהוא לא יהודי. נכון. עד כאן. כתוב יוונית, יש לנו שתי כתובות כאלה, זאת השלמה, היא נמצאת במוזיאון באיסטנבול. איך היא הגיעה לאיסטנבול? טוב, אנחנו היינו פעם חלק מהאימפריה האות'מאנית. זה נתגלה אז. אז זה התגלה. נכון. טוב שזה שם. לנו יש גם לנו יש שבר של אבן בערך שליש של הכתובת הזאת שהתגלה בתקופת המנדט הבריטי, ולכן היא נמצאת במוזיאון רוקפלר. כן. אם כי היא נוסעת הרבה בעולם. העתיקות החשובות שלנו משתתפות בהרבה מאוד תערוכות ברחבי העולם. אז זהו, אז אני לא יודע אם היא כרגע נמצאת ברוקפלר או באיזשהו... אל תרוצו לרוקפלר בכלל כרגע, וגם לא בשביל הספציפי הזה. כן. אבל זה, מה שאתה מדבר עכשיו על הגיאוגרפיה של הטומאה והטהרה, זה מביא אותי לנקודה השנייה שמאוד מאוד אפיינה את ירושלים בתקופה הזאת, וזה, חז"ל הגדירו את זה, פרצת טהרה בישראל. החל מתקופת החשמונאים, פתאום הלכות טומאה וטהרה שכנראה תמיד היו קיימות, נכון. אבל בתקופה הזאת הם כאילו קיבלו בוסט, ויש איזו התפרצות של אדיקות דתית בחברה היהודית, היהודאית בירושלים, או בכלל ביהודה. לא רק ביהודה. לא, גליל, בכל מקום שהתגוררו יהודים. בשומרון גרו שומרונים, זה סיפור לעצמו. בוודאי, הממצא הארכיאולוגי מעיד על זה. אנחנו מוצאים את המתקן הפשוט הזה, שנקרא מקווה טהרה, שהוא בעצם העדות הקונקרטית, המוחשית, שנותר בשטח מאותה תורת טהרה. זה האמצעי שמאפשר למי שרוצה לעבור ממצב טמא למצב טהור. זה מתקן מים עם מדרגות, מטויח, מאוד פשוט, שיש בו מים רגילים, זה H2O, כן? לא שונה מהמים ששותים. כן, אין שם איזה משהו מיסטי. רק מה, המים האלה נאספים על פי מעט מאוד כללים. יש להם, הם צריכים להיאסף בידי שמיים. זאת אומרת, אדם צריך לרדת גשם, ואדם יעמוד עם הידיים מאחורי הגב ויראה איך המים זורמים מן הגג מהחצר אל המקווה. זה בידי שמיים. בלי התערבות יד אדם. נכון, לא נשאבו מבור מים סמוך. אחרי יש עוד כמה כללים שזה צריך להיות בנפח מסוים, בעומק מסוים, שלמים אסור לזחול החוצה מתוך המתקן. זה נתון, זה מוסכמה אנושית. זה נתון שהמים שמקיימים את הכללים האלה, יש לה את הכושר לטהר בני אדם טמאים, חוץ יש יוצאים מן הכלל, כלים טמאים, יש איזה יוצאים מן הכלל, וגם מים טמאים. זאת אומרת, אם המים קצת הולכים ונפסדים ונהיים יותר נמוכים, אבל לפני שהם מגיעים לאיזה מין קו אדום שאסור להם לעבור, אפשר להוסיף מים. והמים שהוספת, המים האלה... בטלים בשישים כאלה. כן, הם יתארו אותם. זה ישתנה אחר כך בפסיקה היהודית, אבל לא ניכנס. זה אחר כך בספרד ישתנה, במאה העשירי ה-11 בערך. אבל אתה אומר שכשהמבנה הזה מופיע איפשהו, א', אנחנו יודעים להגיד שזה מקום יישוב יהודי, כי לאף אחד אחר בעולם העתיק לא היה שימוש בדבר הזה. נכון. ועוד משהו, זה שרואים, שאני חושבת שאמרת משהו סביב ה-70 או 80 מקוואות שנמצאו בירושלים. 170. 170. כן. מקוואות, חלקי מקוואות, גם אם נשאר לי חצי מקווה, הרי לא תמיד כל דבר משתמר היטב. זה עדות שהיה פה פעם מקווה שלם, אני לא צריך את כל המקווה בשביל זה, כן? כך שבוודאי. וזה רק בירושלים. זה רק בירושלים. אז אחד מממשיכיי, דוקטור יונתן אדלר, המשיך את המחקר הזה הלאה, והלך וספר את המקוואות שידועים היום. הדוקטורט שלי הוא מלפני יותר מ-30 שנה, כן? ברחבי הארץ כבר המספר הוא מעל 800, כולל ירושלים. אצלי בדוקטורט עדיין נמנים משהו כמו 280 שהצלחתי. אבל עדיין, 170 מקוואות בירושלים מתוך 800 ברחבי הארץ, זה אחוז אדיר. נכון. זה אלה שאנחנו מכירים, כן, יודעים. כן. אלה שעוד מסתתרים מתחת לפני השטח, הם שם. כן. אז מה אנחנו בעצם לומדים? אם ניקח את שתי הנקודות המרכזיות האלה, שירושלים היא עיר מקדש, שהיא כולה מגויסת לתמוך במקדש ובעולים לרגל ובכל הדבר הזה, והדבר השני הוא פרצת טהרה בישראל, שפתאום יש איזו אדיקות דתית גדולה, והפרקטיקה הזאת של העלייה לרגל בטהרה
היא פתאום מקבלת ממדים מאוד מאוד גדולים. אז פתאום אפשר להבין שירושלים בתקופה הזאת, שהייתה בעצמה עיר לא קטנה, נכון? במושגים של העולם העתיק, היא כ-30,000, משהו כזה. לפי הערכה שלי בערך 30,000, כן. כמות כמעט דומה של עולי רגל הגיעו אליה נכון. 3 פעמים בשנה. נכון. ואז יש בעיה. יש הרבה בעיות. יש הרבה בעיות. ודאי, ודאי. תראי היום מה מספרים גדולים של אנשים מרוכזים בנקודה אחת עושים. בוודאי. אז לפחות לגבי עולי הרגל אני רוצה לומר 2 דברים לעניין הזה. הם צריכים 2 דברים, מים ומזון. כן. ומזון. כן. אז מזון, בני אדם מביאים עימם. אם הם מגיעים מהגליל, זה לא פשוט להגיע משם, זה ודאי שבועיים ברגל, דרך עמק הירדן וכו'. אבל פה, במסגרת ההלכות, קבעו גם שסוג מסוים של קורבנות, אלה שנקראים מעשר שני, או קודשים קלים, הם מזון שהאדם מביא למקדש, חוץ מהקורבנות האחרות שהוא חייב בהם, אבל הוא ניזון מהם. זאת אומרת, לא הכהן ולא הלוי ולא נשרפים, לא. מותר לו עצמו לאכול. כן, יש חובה אחת שזה יעשה בירושלים. או סמוך מאוד לחומת העיר ירושלים, כן? הוא לא יכול לאכול את זה בדרך. אז אתה אומר, זו דרך גאונית לדאוג לזה שלעולי הרגל יהיה מה לאכול כשהם באים יהיה לירושלים. מה לאכול ולא יתחילו לקבץ נדבות. אז כשזה קבצן אחד, מילא, נותנים לו, אבל כשבאים 10,000, יכול לרושש את העיר. וזה, רק גמרנו עם פסח וכבר מגיע זהו. בפסח אין בעיה, כי יש לנו את קורבן פסח. קורבן פסח, שאותו גם ככה אוכלים. צריך לאכול אותו, כן. אבל זה דבר אחד. אבל רגע, אולי נתמקד שנייה, אם כבר הזכרת את קורבן פסח, כעדות לדבר הזה, שבתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שהיא אפילו, כאילו תחילת תקופתו של הורדוס, אתה מדבר על אלפי כבשים, כן. שהיה צריך לשחוט אותם. כן, אני אספר לך משהו. אני רציתי לדעת פעם כמה כבשים. זה מעניין, כן? לפחות את סדר הגודל. כן. 100, 1000, 10,000, 100,000. נסעתי להר גריזים, פסח של השומרונים, עדה של כמה מאות אנשים, אני לא יודע כמה הם היום, 700, 800, אבל אז זה כבר היה לפני 20, 25 שנים שעשיתי את זה. רק בשביל לספור כמה כבשים הם שוחטים. כן. והם אז שחטו 35 כבשים. 35 כבשים למשהו כמו 700 איש, נניח 600. כן, אני לא יודע אם כל העדה הייתה אז או משהו כזה. ואני מכיר אותם, דרך אגב. אני במקור מחולון, אני למדתי איתם בבית ספר. יפה צדקה, בנימין צדקה. כלומר, זו היה פרופורציה. לכמה מאות, כמה עשרות. אז אם אתה לוקח את הפרופורציה הזאת ומנסה להכיל אותה... נכון. אז כמה עשרות אלפי אנשים שחטו כמה אלפי כבשים, זה בערך כבש לבית אב, לא למשפחה מצומצמת שלנו. זה בלגן גדול, ובזה צריך היה לא כל אחד מגיע, אתה לא מגיע עם כבש מהגליל, הוא יכול 10 פעמים להישרט בדרך, ואז הוא פסול. כן. אלא בזה כנראה טיפל המקדש, האדמיניסטרציה של המקדש. באספקת כבשים. אנשים קנו אותם פה, כן. ואנחנו יודעים שהיו חללים גדולים, מה שהיום נקרא אורוות שלמה. זה חלל מאוד גדול, היום זה מסגד. כן, אז זה אחד הדברים, זה מזון. מים, את זה העיר צריכה לספק, אתה לא יכול... אפשר להביא מים מהגליל. נכון, נכון, ושזה יחזיק פסח 7 ימים וכו'. ופה תלמיד שלי, דוד גורביץ' שמו, עשה את הדוקטורט אצלי, ובדק את הנושא הזה של הבריכות. יש בירושלים בריכות מים אחדות. אחת מהן זאת בריכת השילוח, אולי נוכל לראות את בריכת השילוח בהמשך, אבל יש גם בריכות נוספות. זאת בריכת השילוח, זה הקטע הקטן שאנחנו חשפנו בבריכת השילוח, אפשר לראות את המים גם שם בפנים. הבריכה זה הבנויה מאבן עם מדרגות, והיא בעצם תופסת את כל הגן שכרגע עומד בשלכת שם, בצד המרכזי והשמאלי של התמונה. זו בריכה מאוד גדולה, אבל יש עוד 4, 5, 6 בריכות בירושלים, בית חיסדא בצפון, בריכת ישראל, שהיום זה מגרש חנייה מצפון להר הבית, בריכת המגדלים, או עם השם האנכרוניסטי שלה, בריכת חזקיהו, על יד ברובע הנוצרי וכו'. אז הוא בדק ואמר, אני לא מוצא בריכות כאלה בערים אחרות, במזרח או בעולם הקדום. יש בריכות נוי,
בארמונות. אבל זה לא מקום שבו ייתנו לאנשים להיכנס לשתות. להיכנס וכולי, כן. אבל אני ראיתי איפשהו... הוא מצא, ההקבלה היחידה שיכול להביא לי זה היה מקה. מקה. כן. שזה עוד אתר עלייה לרגל. נכון. בריכות קדומות, לא של... היום אנשים לא ישתו מים מתוך בריכה, הם ישתו מתוך צינורות וכולי. ברור. כן. אז כן, העיר הכינה את עצמה לעניין הזה. ושוב, זה משהו שאתה אומר, הממצאים הארכיאולוגיים, הם מחזקים לנו את הידע הזה נכון. על עולי הרגל, נכון. והפוך, הידע שיש לנו על פרקטיקות העלייה לרגל מסבירות את הממצאים הארכיאולוגיים של למה צריך כל כך הרבה בריכות נכון. בירושלים, נכון. בריכות שתייה בירושלים. זה נתפס כמובן מאליו, אז עשו בריכות, אבל היום אפשר להסביר את הדברים האלה כמובן הרבה יותר מדויק, הרבה יותר טוב. אתן לך עוד דוגמה. רגע, לפני שנגיע כן. לדוגמאות, אני רק רוצה לחדד עבור הצופים שלנו, אני לא בטוחה שחידדנו את הנקודה הזאת, וכדאי לשים עליה רגע את האצבע, שכיוון שירושלים בתקופה הזאת, בואכה הורדוס, אנחנו כבר מתרחקים יותר, ככל שמתרחקים יותר ויותר ממלכות חשמונאי מתחילתה, והטהרה פרצה והאדיקות מתחזקת, יותר ויותר עולים לרגל מגיעים, כמעט כפול מהכמות של ירושלים בכל אחד משלושת הרגלים. אולי בעצם זאת הסיבה שהורדוס החליט להרחיב את המקדש. ולא המגלומניה שלו, בוודאי. והרצון שלו להדיר את עצמו, אלא פשוט מענה לצורך. זו דעתי. אם אני הולך וקורא את ספרם של פרופסור אריק אשר ואליעזר ויצטום על הורדוס, המלך הרודף והנרדף, אחד מהם הוא לא כשר, השני ויצטום הוא פסיכולוג או פסיכיאטר, אני לא יודע בדיוק, והם חושבים שהכל נוגע למגלומניה של המלך הזה. נכון, הוא בנה הרבה, ובאמת חלק מהבניות שלו הם, לא הייתי אומר מיותרות. אם יש לך ארמון במצדה, ארמון בירושלים, ארמון בקיסריה, ארמון במחוור, ארמון בקיפוס, 2 בהרודיון וכו', אתה יכול לבלות שבוע בכל ארמון. כן, אתה אומר, הוא בניגוד לאלוהים, היה לו בית קיץ איפשהו. אתה לא יכול להיות זה... חצי שנה בכל ארמון, כן. כי זה לא הולך מספרית. כן, אז פה אפשר אולי להגיד, אבל גם פה אני לא חושב שזו מגלומניה, היה לו איזה מין ויז'ן כזה, אדריכלי, נופי, יוצא מן הכלל. אבל בירושלים הוא צריך לענות לצורך, והוא מגדיל את הר הבית. וכמו שאמרנו, כיוון שהוא לא יכול לבנות עוד מקדש, הוא חייב להרחיב את הקיים. זה היה, הר הבית היה, זה הר הבית, הוא החל, המקדש גם הוגדל, אבל המקדש הוא רק בית האל. ברור. כן, הוא היה צריך אולי להגדיל את המקדש ביחס פרופורציונית להר הבית, אבל המתחם הורחב, ממתחם גדול של 62 דונם למתחם ענק של 145 דונם, יותר מפי 2. והוא בזמנו המתחם המקודש הגדול ביותר בעולם העתיק, של העולם העתיק, כן? ללא ספק. אז באמת אז זאת ירושלים שאנחנו מדברים עליה. ירושלים שצריכה לתת מענה לאיזשהו רגש דתי מפעם, חזק, שגורם לא רק לתושבי ירושלים עצמה, להקפיד על טומאה וטהרה וכו', אלא גם לכל עולי הרגל שמגיעים מהגליל ומאיפה שזה לא יהיה, לעלייה לרגל, לממש את הפרקטיקות הדתיות שלהם. ועכשיו אני רוצה שבאמת נצלול, התחלת לתת לנו דוגמה על הבריכות ועל הקודשים, על המקוואות ועל התקנות שאפשר לאכול, לספק מים, מזון וגם טהרה, אבל בוא ננסה לראות איך באמת הממצאים הארכיאולוגיים שאתה חופר כל כך הרבה שנים, הם מספרים לנו את הסיפור הזה של עיר שהיא כולה מגויסת, כן, לתת שירות לעולי רגל. בוא נלך לדבר הכי טריוויאלי, הכי פשוט, הכי זול מבחינת ממצא ארכיאולוגי, סירי בישול. אנחנו מוצאים, סיר הבישול של התקופה הזאת, יש סוג אחד עם 2 וריאציות וזהו. אנחנו מוצאים אותו בין אם שבור, בין אם שלם, במספרים עצומים. דרך הידיים האלה עברו שברים במאות אלפים של קרמיקה, של חרסים, והעיקר היה סירי בישול. שאיפה מצאת אותם? טוב, אתה מוצא אותם כמובן בבתי המגורים. אז כשחפרנו בתי מגורים עם אביגד ברובע היהודי, אז יש סיר הבישול.
הם בערך 10% מהרפרטואר של הבית. שם מוצאים אותם מרוסקים בימי החורבן, אבל אחר כך מרפאים אותם והם שלמים. אז 10% ממה שמצאתם בבתי מגורים זה סירי בישול. בערך, כן. אוקיי. אבל עכשיו אנחנו הולכים לשוליים, לאשפה של העיר. אנחנו ניפינו את האשפה, עשינו פרויקט גדול מאוד. הנה, זה מה שאנחנו רואים עכשיו. כן, זה יום ניפוי, אני חושב, אבל עשינו את זה קיץ שלם עם עמיתי, פרופסור גיא בר-עוז, הזואולוג של אוניברסיטת חיפה, אני מאוניברסיטת חיפה. תכף נדבר על למה צריך שם זואולוג. תכף. ככה קודם זה תגיד לנו התחיל, מה אנחנו כן. רואים פה. לא ניכנס לכל הפרטים, למשל בצד הימין למעלה, אלה הם שברים של תנורים, קירות ותנורים, שהם עשויים מטין ומתפוררים. שמאל עליהם חרסים, בכמויות גדולות מאוד. אחר כך זה אבנים שבורות. מתחת לחרסים, בצבע בהיר יותר לבן, זה טיח של הבתים, בתים שנהרסו או תייחו מחדש, עשו רמונט וכו'. אם אנחנו הולכים למטה בצד ימין, אנחנו יכולים לראות 4 אבני פסיפס, זה מה שמצאנו באותו יום. הקבוצה הקטנה באמצע שם יותר זה עצמות בעלי חיים, הם מרוסקים לגמרי. אבל הזואולוגים יכולים למיין, זה כבש, זה פרה, זה דג, זה וכו'. תכף נדבר על הממצא הספציפי הזה יותר עצם הבודדת היא חסרת משמעות, אבל כשאתה מנפה כמויות גדולות, אנחנו פה ניפינו 2 truckloads, שתי מסעיות. אשפה של ירושלים בתקופת בית שני. אתה יודע, אתה מראה לי את כל ההבדלים האלה בין הזה, לי הכל נראה כמו אבנים. נכון. אבל אתה יכול... הנה, פה אנחנו רואים את המדרון המזרחי של עיר דוד, היא המדרון המזרחי של ירושלים בימי בית שני, זה נראה כך חלק יפה, עם דשא כנראה בסוף החורף, ובצד יש חריץ גדול, בצד ימין, חריץ גדול שאיזשהו צינור שבור של מים שנוקזו מלמעלה חתר במשך השנים, ואז ראינו שכל המדרון הזה זה כלום, זה רק גיבוב של אבנים, חרצצים, אין שם אפילו אבנים שלמות, נפולות, כי אותם מחזרו. אבן בנייה, היא לא מוצאים אותה בהשפעה, ממחזרים אותה. לקחו אותה כבר מזמן. אבל עם חרסים שבורים אין מה לעשות. אפילו אין מספיק, יש מעט מאוד שברי זכוכית, כי גם זכוכית אפשר למחזר. כן. אז מה למדתם מכל ההשפעה שלקחתם פה מהמדרון, וכל האבנים האלה שלי הם כולם נראים אותו דבר? נכון. אז את החרסים אני אחר כך מיינתי, לפי טיפוסי כלי החרס. סירי בישול, קנקנים, נרות למאור, קערות, גביעים, מצקות, 15 סוגים או משהו כזה. ומה מצאת? ואז אתה עושה את הסטטיסטיקה, שזה בגלל שזה כמויות כל כך גדולות, יש כאן מובהקות סטטיסטית גבוהה. מצאתי שסירי הבישול בשברים האלה הם בערך 30% סירי בישול. לעומת 10% בבתים הפרטיים. כן, שאלתי את עצמי, איך זה יכול להיות? איך מ10% בעיר זה הופך ל30% בהשפעה? זה הרי לא ייתכן. יש פה איזו אספקה של שברי סירי, כי ביתר הכלים זה כמעט ולא... אותה פרופורציה. בערך אותה פרופורציה. לא יכול להיות בדיוק אותו דבר, אבל כי אם אלה לקחו 30%, אז... אז מה המסקנה? שיש פה אספקה מבחוץ, של סירי בישול בלבד, ובעיקר עולי רגל. הם מביאים מזון, הם צריכים לבשל אותו, הם יושבים בשולי העיר, זה שולי העיר. אבל אגב, במקומות אחרים בשולי העיר, בעמק, בקדרון, מצאנו גם סירים שלמים. עשרות. ומי שקדם לי, יגאל שילה, החופר, הארכיאולוג, עוד בשנות ה-70, 80, מצא בחלק הדרומי, גם על יד חומת העיר, אפילו 100 סירי בישול שלמים. זה אותו דבר. אז זה בעצם עולי הרגל שהגיעו במשך הימים שהם היו בעיר, הם היו צריכים לבשל, והם פשוט השאירו את הכלים האלה שם, כי הם לא יסחבו אותם איתם בחזרה לגליל. הם גם קנו אותם. הם קנו אותם שם, הם לא הביאו אותם מהבית. נכון, זה גם כלים... זה החד פעמי של פעם. נכון. אני יכול, גם ממחקר של מישהו אחר, ידידי פרופסור דוד אדן ביוביץ', לומר, למשל, שמשום מה הם לקחו איתם מירושלים בחזרה לגמלה, בגולן, נרות חרס. שם נמצא ריכוז גדול, נרות חרס ורק נרות חרס, שמוצאו מירושלים. אני לא יודע להסביר את זה, אבל... אולי הם היו צריכים אור בדרך הביתה. אני לא יודע, אבל הדברים האלה מתחילים ללמד אותנו, ולאט לאט אנחנו לומדים עוד יותר ויותר. עכשיו, יש עוד משהו בתוך הממצאים האלה שהראית לנו, הזכרת עצמות בעלי חיים, ואת המשמעות של הפילוח
כן, זה בין חשוב. סוגי ודאי. העצמות בעלי החיים שמצאתם שם באשפה. זה גיא בר-עוז. כן. באתי והיה לנו גם תלמיד דוקטורנט אחר, רם בוכניק. הנה, פה אנחנו יכולים לראות את ההתפלגות הזאת. התפלגות שם, כן. מה שפה לא הכנסתם, רק שזה מדגם גדול. כן. זה מדגם, צריך תמיד לכתוב כמה עצמות. גודל המדגם. נכון. כן. זה כמעט 3,000 עצמות. וואו. בדבר הזה. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שהרוב זה צאן, וגם כן. בצאן זה בעיקר כבשים. קודם כל אנחנו רואים 0 חזיר. נכון. שזה כבר אומר לנו, מאשר לנו את מה שאנחנו יודעים, שיהודים לא אוכלים חזיר. נכון. אבל תסביר לנו מה אומרת המובהקות הזאת של צאן. אני חושב שקורבן פסח, אכלו בשולי העיר, עשו לעצמם תנורי פסחים, צלו את קורבן הפסח, היה צריך לחסל אותו עד תומו, את הבשר צריך, ואת ארץ ערכי העצמות אף אחד לא אוכל, כן? או לזרוק לאש, אבל גם אז זה לא ממש נשרף וכולי. כן? אז את החזיר כבר אנחנו ראינו. למשל, גילינו שזה לא מופיע כאן, אני כרגע לא יודע איפה זה נמצא. אני חושב שזה בין הבקר מסתתר, מצאנו עצמות של גזלה, של צבי ארץ ישראלי. זה בעל חיים כשר, אפשר לאכול אותו. צריך לצוד אותו. לא מגדלים אותו בבית. כן? לכן, דרך אגב, אי אפשר להביא אותו לקורבן. אי אפשר להביא אותו... כי אתה לא יודע את ההיסטוריה של הצבי הזה שצדת. אתה לא יודע אם הוא שרוט, אם הוא נכון, פגום, אם יש לו מום, אם הוא אתה לא היה יכול חולה להביא אותו פעם. בכורות. אתה לא יודע מי הבכור. נכון. הוא לא נולד אצלך בעדר. נכון. אבל אכלו, כן. האם הביאו את זה עולי רגל או לא? יכול להיות, אולי בדרכם הם צדו. אני לא חושב שבירושלים עצמה, אולי כן, יש שם עמק הצבאים שלנו פה. יכול להיות שכן. אז העצמות מגלות הרבה, זה פשוט התחיל בזה שבאתי אל ידידי בר-עוז ואמרתי לו, תשמע, אתה כל הזמן עובד עם פרה-היסטוריונים. אתה יודע שגם בתקופות שלי אכלו בשר? בוא נעשה פעם משהו על עצמות של בעלי חיים בימי בית שני. כן. וככה נולד המחקר הזה. אז באמת רואים פה את הסיפור הזה באופן מובהק, של אתה קורא קורבן פסח, הממצאים הם באמת מאוד מאוד מובהקים. זה עוד משהו שמחזק את הידע שאנחנו כן, חושבים שיש לנו. זה לא אומר שאת כל הדברים אכלו, חיות מסע לא אכלו, חמורים לא אכלו. כן. אבל הם פה, הם מתו בשטח. או רכיכות שהן זוחלות שם כן. חלזונות וכו', כן. כן? או יונקים קטנים, שזה כל מיני עכברים וכו'. הם מסתובבים באשפתות, כן? ומתים שם, כן. ואנחנו מוצאים אותם. אז פה אני לא... אבל הם מבטאים נוכחות אנושית. עכשיו, אם אנחנו מדברים על, שוב, משלבים את הסיפור של ענייני טומאה וטהרה, עם כל המסחר שהיה סביב הר הבית, וכל הצורך לספק את הצרכים של עולי הרגל וכולי, אז יש עוד ממצא שהוא מפתיע, ושמצאתם אותו בכמויות מאוד מאוד גדולות, וזה משקולות אבן, נכון? כן. בזה אני עסקתי במחקר, מאות רבות של משקולות אבן, וממשיכים, החפירות ממשיכות למצוא במספר גדול. המעניין במשקולות לשקילה של טובין למיניהם. כן, כאלה שבשוק, שאתה קונה כן, כאילו עגבניות, אין לי אפילו זמן עכשיו להיכנס יותר מדי לפרטים, לפרטים, אבל יש דבר מעניין. בעולם הגדול, ההלניסטי, הרומי קדום, משקולות כבר לא עושים מאבן. בערים ההלניסטיות השכנות לירושלים, דור לחוף הים, או סקיטופוליס בית שאן, או ציפורי וכולי, או עזה בדרום, מעופרת. ואילו בירושלים... למה העופרת היא עדיפה על אבן? העופרת, כשהיא נופלת מן היד, משקולת מעופרת, היא לכל היותר קצת תתעקם. היא לא תפסיד מהמסה שלה. משקולת אבן, כשתיפול לך מהיד, היא יכולה לאבד שבב. וזו משקולת, זה לרעת הקליינט. זה מעביר אותנו לרמאות במסחר. אז היה יתרון לעופרת, היה יתרון. ובכל זאת בירושלים אין משקלות עופרת. נכון, כנראה בגלל שתי סיבות. קודם כל, באותה תורת טהרה נותנים לאבן, כחומר לייצר ממנו כלים, איזושהי פריבילגיה. האבן זה נתון, איננה מקבלת טומאה. by definition, איך שאומרים, נתון. אז אתה הולך על בטוח, ואתה עושה מאבן דברים, ואתה לא צריך לחשוש זאת אומרת, גם אם אדם טמא נגע בה... בשוק, אדם שאתה אפילו לא מכיר אותו, נגע בה, ישבש לך את המסחר. דבר שני, במקרא,
בתורת משה נאמר לא יהיה בכיסך אבן ואבן. כלומר, אסור שיהיו לך לאותה מסה אבני משקל שונות. יכול להיות שהבינו את הפסוק הזה כדברו, כפשוטו, אבן ואבן, כלומר עשוי מאבן, יכול להיות. אבל העובדה היא שמהמשקולות שאני אספתי מכל החפירות בארץ, בימי בית שני, 96% הם מירושלים. זאתי התופעה הכי ירושלמית שיש, יותר ממקוואות. מדהים. יותר מקוואות, יותר מגלוסקמות, אותם תיבות אבן לקבורה משנית של אנשים וכו'. כן, אז זהו. אבל משקולות זה נושא מאוד רחב וכו'. אני אעזוב כרגע את אבל אני פשוט אומרת, זה עוד משהו שמוכיח לנו את המיוחדות של המקרא הירושלמי, את ההקפדה היתרה שהייתה כאן על טומאה וטהרה, וגם על הצרכים של עולי הרגל. אם אני אוסף את כל הנתונים האלה, מקדש אחד ויחיד, הר בית אחד ויחיד, תורת טומאה וטהרה, מתקן שמשמש אותה, מקווה הטהרה, בריכות מים, פיזור מאוד מסוים של סירי בישול ושברי סירי בישול בהשפעה, רק של סירי בישול, משקולות אבן וכולי, אני לא יכול למצוא ריכוז כזה של תופעות בשום מקום אחר בארץ או בעולם הקדום. זה מה שהופך את העיר הזאת למיוחדת, לפחות מבחינה ארכיאולוגית נאמר. זה כמובן נובע מן התרבות והדת והפולחן. ומהמרכזיות של המקדש. מהמרכזיות של המקדש. בדת ובפולחן ובתרבות. נכון, כן. עכשיו, אתה יודע, אנחנו כבר לקראת סיום, ממש בדקות האחרונות שלנו, אז אני רוצה לשאול אותך, התחלנו עם זה שאתה בעצם תכננת לעצמך מסלול אחר. כן, נכון. שאתה בעצם היית אמור ללכת, להיות עוד אחד מאלה שחוקרים את תקופת הברזל. נכון. לא בירושלים דווקא. לא בירושלים דווקא בכלל, אתה הגעת לצפון. נכון. סוריה, אני יודעת. אבל הגעת לחפירות ברובע היהודי מיד אחרי מלחמת ששת הימים, וכמו שאמרתי קודם, הגעת ל3 חודשים ונשארת 10 שנים. בעצם הייתם הראשונים שחשפתם אמרת לי קודם, עד שהתחלנו לחפור, לא ידעו כלום על התקופה הזאת. לא ידעו כלום ארכיאולוגית. ארכיאולוגית? כן, בוודאי. על בית המגורים וכל סביבתו, כל מה שהתנהל. אני אחד שעוסק בחיי יום של האיש בבית ובשוק, לא הורדוס. כן. וזה באמת הספר החדש שלך שעומד לצאת, שהזכרתי שזכה בפרס בת, ועוסק בחיי היום-יום. כן. נכון. לא היה, למשל, הטקסטבוק, ספר הלימוד שלי, בשנים הראשונות היה של פרופסור מיכאל אביונה, קדמוניות ארצנו. היום ארכיאולוגים לא מכירים אותו. כן. זה היום כבר פריט אספנות. בית המגורים שם, בכל התקופה ההלניסטית והרומית, תופס מחצית עמוד ועוד מחצית בצד השני של העמוד, וזהו, וגם זה חצי ממנו מדבר על פומפיי. בכלל לא על פה. נכון. אז, אבל מאז חפירות מצדה ומאז החפירות בירושלים, גם של מזר ליד הר הבית וגם של אביגד ברובע היהודי, אני חושב שזה נקודת המפנה של התרבות המידע, והוא ממשיך ומתרבה מאז ועד היום. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך יותר אפילו ברמה האישית. בבקשה. איך זה היה להיות מהראשונים שחשפו את כל הדברים האלה? אני לא ידעתי את זה. זה היה כיף מאוד גדול לחפור. אני זוכר בבית השרוף, להגיע כל יום הביתה מלוכלך מפיח, וזה ירד אחר כך במקלחת, וזה היה פשוט נהדר. כן, אני רק בדיעבד הערכתי את העובדה איך אומרים, האתר שלי זה ירושלים. אני עוד זוכר, באוניברסיטת חיפה, הרקטור אמר לי, בהמון שנים, רייך, אולי תמצא לך איזה אתר בצפון לחפור אותו. שיהיה לך יותר קרוב. כן, אמרתי לו, תשמע, אין שום דבר רע באתר שלי, קוראים לו ירושלים. כן. זאת אומרת, אתה בעצם אומר שבזמן אמת לא ידעתם, ואולי אפילו לא הערכתם את מה שאתם מוצאים שם. נכון. זה רק היום מפרספקטיבה של זמן אתה מבין כן, לא רק היום, היום הזה התחיל כמה שנים אחרי זה. כן, 30 שנה. בוודאי, בוודאי. ואני יכול רק, איך אומרים, להודות במקרה הזה למזלי הטוב שהייתי בזמן הנכון, במקום הנכון, כאן. והיתר זה לא אומרים היסטוריה, אלא ארכיאולוגיה.
כן, ובעצם אתה אומר, איך ציטטת קודם על ההיסטוריה והארכיאולוגיה? כן, ההיסטוריה לא משתנה, והארכיאולוגיה, אמרת את זה יותר יפה. כן, אצל הארכיאולוגים העבר משתנה כל הזמן. כן, זה ניסוח הרבה יותר יפה. טוב, אז אנחנו נעבור לכמה שאלות שכתבו לנו הצופים או הצופות. ושאלה ראשונה, איך מבדילים בין בור מים ממדרגות למקווה? לבור מים אי אפשר להיכנס. בור מים יש לו פה צר וגוף גדול, ומי שנופל לבור מים, שיקווה שיחלצו אותו משם, כי אחרת הוא לא יצליח לצאת. לא יצליח. לכן יש לו פה צר, גם כדי שלכלוך ואור שמש לא ייכנס ולא יגדלו עצות. זאת אומרת, אין דבר כזה בור מים ממדרגות? לא. אוקיי. לא. טוב, לאור קביעתך שירושלים מגויסת כולה לתמיכה בבית המקדש, כיצד קביעה זו מתיישבת עם העובדה שירושלים היא גם מרכז שלטוני? לא, זה מתיישב. זה לא סותר. לא, זה לא סותר. כן. זה לא סותר. המלך הורדוס הרחיב את הר הבית, אבל הוא לא שלט משם. היה לו ארמון במערב העיר, והוא שלט משם כשהוא היה בירושלים, כשהוא לא היה בקיסריה, או במצדה, או בהרודיון, או בכל המקומות האחרים. זאת דווקא נקודה מעניינת, אני חושבת, כי בתקופת בית ראשון, יש כן ארמונות שונים, או מבנים מלוכניים שונים בירושלים עצמה. פה ושם, וארמון כזה, ומגדל כזה, ודווקא בתקופת בית שני, לא רואים, יש מקדש וזהו. לא, אנחנו יודעים על לפחות שני ארמונות גדולים שהיו. אחד הוא ארמון החשמונאים. לא מצאנו, אף אחד לא בא ואומר, השרידים האלה של ארמון החשמונאים, אני חושב. וארמון הורדוס, שגם ממנו לא שרד כלום, למרות שחפרו שם הרבה מאוד. היה דרך אגב עוד ארמון, וזה היה במצודת אנטוניה, שהיא צמודה לפינה הצפונית מערבית של הר הבית, גם אבל לא של מצאו הורדוס. אותם. שניהם לא, כן. זה מעניין. חוץ מקירות הר הבית, כל המבנים הגדולים שבנה הורדוס בירושלים נעלמו. הארמון, הארכיאולוגית נעלמו, הארמון, האנטוניה, החומה השנייה, עדיין קבורה שם. באיזה יד נעלמה, לא ברורה, ואם היה תיאטרון נזכר, אמפיתיאטרון קו נטוי היפודרום נזכר, הם כנראה קבורים שם בוואדי באיזשהו מקום, אבל הם לא ידועים. כן. הזכרנו את הטהרה שפרצה, אז נשאלת פה השאלה, למה? מה הסיבה שבגללה הטהרה פרצה? מחליטים פרנסי הקהילה היהודית, איך נקרא לזה, המובילים הדתיים של הקהילה היהודית, לפתח את חוקי הטומאה והטהרה. הם קיימים כבר במקרא, בספר ויקרא. ברור. בפסוקים מאוד מאוד מצומצמים. כתוב שם שמישהו נטמע ורחץ בשרו במים וטהר. ורחץ את כל בשרו במים וטהר. כשבא יהודי ואומר, אני רוצה עכשיו לקיים את הדבר הזה, הוא שואל את עצמו, מה זה בשרו? מה זה כל בשרו? מה זה מים? כמה מים? איפה מים? איפה אני מחזיק את המים? מאיפה אני לוקח את המים? את כל זה צריך היה, זה מה שעשו הפרושים. כן. לפתח את נקרא לזה, החוקים, או את ההלכה. אבל אולי זה גם איכשהו קשור לממלכה החשמונאית, שפתאום החזירה איזה כבוד לאומי, איזה פיוטי כזאת, איזה עדיקות כזאת, איזשהו אתוס ורצון לקיים את הכללים. למשל אנחנו שומעים, לא בירושלים, בגזר, כששמעון כובש את גזר מידי הסלבקים, ומושיב אחר כך גם את בנו יוחנן בגזר, כתוב שהוא פינה את הזרים משם, הוא לא עשה להם שום דבר רע, הם התפנו, והביא לשם יהודים המקיימים את החוק, את התורה. כן? ואז בימים עוד שחקרתי את מקוואות הטהרה, הלכתי אל דוחות החפירה הבריטים הישנים של גזר, וספרתי בסרטוטים הקטנים וכולי 6 מקוואות, שהבריטי לא ידע בכלל מה זה. לא התייחס לזה בכלל. אז אם הגיעו לשם אנשים ששומרים את החוק, הם צריכים מקוואות. נכון. אז כן, זה הסיפור. יש פה עוד שאלה, בדקתם את העצמות באמצעות פחמן 14, לאיזה תקופה בדיוק הן מתייחסות? אין צורך שאני אבדוק פחמן 14, כי אם אני אקבל שזה משנת 50 לפני הספירה, פלוס מינוס 150 שנה, אז מה זה נותן לי? בתקופות שלי, כלי החרס, ויותר מזה, המטבעות נותנים לי תיארוכים הרבה יותר מדויקים. מאשר פחמן 14 יכול לתת... בהתאם למה? כאילו, איך? על המטבע שנמצאה על רצפה, כתוב אגריפס הראשון, ואני יודע שזה משנות 44 לספירה,
פחמן 14 ייתן לי שנת 10 לפני הספירה פלוס מינוס 80 שנה נניח, אז מה עשיתי? הגדלתי את המרווח במקום לצמצם אותו, זה מדהים, שבעצם הידע הארכיאולוגי נותן לך תשובה יותר מדויקת מהידע המדעי כביכול האובייקטיבי. אין צורך כבר בתקופות האלה, אלא אם באמת נקלענו לאיזה אתר עני ממטבעות ומחרסים, וקלו כל הקיצין, ואנחנו נעשה בדיקה של פחמן 14, כך נראה לי. יש פה עוד שאלה מעניינת שלא הספקנו להתייחס אליה בשיחה עצמה, אז אני שמחה שהיא נשאלה. כיצד השפיע הצורך לספק מזון לעשרות אלפי עולי רגל על העורף החקלאי של ירושלים? קודם כל לספק לאנשי ירושלים מזון. אני לא יודע, היה קל. ירושלים הייתה עיר מודרנית במובן המודרני של המילה, אנשיה לא עסקו בחקלאות. אין לי שום מתקנים בבתי המגורים האלה שמראים איזשהו סימן שהם עסקו בחקלאות. בתקופה הזאת, סביב ירושלים פתאום צצות חוות חקלאיות, בעשרות. מחוץ לירושלים. מחוץ לירושלים, מחוץ לחגורת הקברים שמקיפה את ירושלים, חוות חקלאיות. כשבנו את שכונות פסגת זאב למיניהם וכולי, נחפרו לא מעט חוות חקלאיות. אלה הם ספקי המזון של העיר. גם בדרום, אני יודע, בבת עין, שזה דרום על העיר, רמת רחל וכולי. הם ספקי המזון לעיר. עולי הרגל הביאו את המזון, את רובו, אני חושב, איתם, כמו שאמרנו, בתרמילים שלהם, ואחר כך בישלו אותו, אולי קנו גם בעיר או משהו כזה, אבל בסך הכל צריך לספק לעיר מזון, וזה נעשה באותן חוות, כן? עד היום אפשר לראות בשכונת פסגת זאב, 2-3 חוות, שנשמרו שם בשטח, כן? טוב, אני באמת חושבת שהשיחה הזאת הייתה מאירת עיניים מבחינת קודם כל, סוף סוף אנחנו הגענו לתקופה שבה אפשר לחגוג את היחסים ההדדיים בין הטקסטים המסורתיים שלנו לבין הידע הארכיאולוגי שככה עולה ומתרחב עוד ועוד ככל שחופרים, אז זה באמת, רק בשביל זה היה שווה. וכמובן שלאור זה שאנחנו סביב ירושלים ושבועות ועלייה לרגל, אז זה באמת מאיר באלף כל כך את המעמד של ירושלים באותה תקופה כמרכז, כמו שאמרת, מרכז דתי, תרבותי, פולחני. נכון. מרכזי לא רק בשבילנו, אלא בכלל ייחודי לעולם העתיק. נכון. אז אני רוצה מאוד להודות לך, פרופסור רוני רייך, שהיית איתנו היום. אני רוצה להודות לכם שהזמנתם אותי. בשמחה רבה. ובהזדמנות זו אני אשמח להזמין את הצופים והצופות שלנו למפגש הבא שיתקיים ב-1 ביוני. והוא יהיה עם דוקטור אמיר גנור, ראש היחידה למניעת שוד ברשות העתיקות. מפגש מאוד אנרגטי. ואני רוצה בהזדמנות זאת להגיד תודה גם לדוקטור חגי משגב על הליווי האקדמי, לאודי אלפסי, הצלם, לאריאל זמר על הליווי הטכני, לברוריה פקטור על הליווי הפקה, ולהזמין אתכם להצטרף אלינו גם לפגישות הבאות שלנו. תודה רבה, להתראות.